מושג החיים, המושג הזה. אוקיי. וכשיב המושג הזה, אז מה הפשר הדבר כאילו? מה זה אומר במושג הראשוני אקראי? מה זה אקראי? מה זה אקראי? כן, בראשון. אקראי הראשון, איך הוא דבר? אה? באופן אקראי? ללא סיבה. אתה לא יודע מה זה אקראי? יש אין סוף אפשרויות. הם מחליטים לבחור את אחת מאפשרויות. ואחת מאפשרויות נבחרה. עכשיו השאלה, למה נבחרה? האם היא נבחרה בגלל סיבה מסוימת? בגלל משהו שקרה לפני שבחרו בסיבה? דוגמה, יש אין סוף מספרים? בוחר מספר אחד. איך יש אין סוף מספרים? מינוס אין סוף עד פלוס אין סוף. בסדר? בסך הכל זה אין סוף. עכשיו, איך זה יכול להיות ברמה הלוגית? אתה איתנו? איך זה יכול להיות? כמה מספרים יש? אין סוף. כמה מספרים חיוביים יש? אין סוף. כמה מספרים שליליים יש? אין סוף. עכשיו, זה לא יכול להיות לוגית. נכון. למה זה לא יכול להיות לוגית? כי פלוס ופלוס צריך לתת משהו שהוא יותר, לא קצת. אה? נכון, אז איך זה יכול להיות באמת? אם יש לנו... יש לנו כמה מספרים בסך הכל, אין סוף. למה? כי זה מה המספר הכי גדול? פלוס אין סוף. כאילו אין סוף בכיוון של הפלוס. המספר הכי קטן, אין סוף בכיוון של המינוס. נכון? עכשיו, כמה מספרים חיוביים יש? כמה מספרים יש מעל הפלוס? 1, 2, 3, 4, 5, 6, עד אינסוף. כמה מספרים יש מתחת למינוס? 0, מינוס 1, עד אינסוף. זאת אומרת, אם מעל 0 יש לי אינסוף, ומתחת 0 יש לי אינסוף, יכול להיות שסך הכל ביחד זה אינסוף, אז צריך להיות יותר מאינסוף. מה התשובה הפשוטה ביותר? לא, מה התשובה? מה התשובה? אינסוף יחסים. אינסוף יחסים. מה זה אומר? ביחס לאפס, מאפס, כאילו... מאפס... כמה מספרים יש מאפס ומעלה? כמה מספרים יש מאפס ומעלה? אבל נקודת האיחוד זה אפס. אני לא אומר שיש אינסוף מספרים פלוסים, אינסוף מספרים חיוביים, ולא שום נקודת איחוד. אני אומר, ביחס לאפס, ביחס לאפס ולמעלה, אז יש אין סוף מספרים, אבל אני מתחיל מנקודת אפס, אני לא אומר שיש אין סוף מספרים. טוב, התשובה פשוטה. אין סוף מספרים זה ממינוס אין סוף עד פלוס אין סוף, בסדר? מ-0 עד פלוס אין סוף, יש לך אין סוף מספרים פחות המספרים שאינם. קוראים לזה אין סוף כי אתה לא יכול לספור אותם, אבל אין שם באמת אין סוף מספרים, כי איזה מספרים אין? בין הפלוס, בין האפס לפלוס אינסוף, אין את המספרים של המינוס ולהפך. זה כמו כמה זמן עבר מתחילת הזמן, אינסוף, אבל איך יכול להיות שאפשר לעבר אינסוף זמן? תשובה, לא באמת עבר אינסוף זמן, עבר אינסוף זמן פחות הזמן שעוד לא עבר. ומעכשיו עד סוף הזמן גם יש אינסוף, וכמה זמן יש? אינסוף, אבל בסך הכל זה אינסוף, עד עכשיו עבר אינסוף פחות מה שעוד לא עבר. בכל מקרה יש אינסוף אפשרויות, ואחת מאפשרויות נבחרה. אז בוא ניקח נגיד אינסוף מספרים, עכשיו בוחרים באופן אקראי מספר. אוקיי, עכשיו, השאלה היא האם הבחירה הזאת היא אקראית או סיבתית? זאת אומרת, האם יש סיבה שנבחר המספר הזה או לא? זאת השאלה. הבנת? עכשיו, מה זה אומר סיבה? סיבה זה אומר דבר שקדם לאירוע. יש דבר שקדם לאירוע שבגללו האירוע הבא קרה. יש לנו ציר זמן, ובכל אחד וכל רגע יש לנו רגעים של זמן. מה זה רגעים? היחידות הכי קטנות של הזמן. בסדר? אם יגידו שיש חצי רגע, אז חצי רגע זה הכי קטן מהזמן, זה לא משנה, היחידות הכי קטנות של הזמן, בכל יחידה קורה משהו. עכשיו, האם המשהו הזה הוא קשור בצורה כלשהי למה שקרה קודם? אם כן, אז זה סיבתי, אם לא, זה אקראי. זה הכל. הבנת? מה זה אקראי? אקראי זה אומר שיש אופציה אחת מתוך אינסוף שממומשת, ושהאופציה הזאת שממומשת ברגע אחד של זמן, אין לה שום קשר למה שקרה ברגע הקודם, או ברגע שלפניו. ולא רק זה, גם אין לה שום קשר למה שיקרה ברגע אחד אחרי. כי אם היא למען מטרה אחרת, אז היא כבר לא אקראית, כי היא למען משהו. אם היא בגלל משהו שקרה, היא תוצאה של משהו שקרה, אז היא לא אקראית, היא תוצאה. אקראי זה משהו שזה קורה בפני עצמו, אין לזה שום קשר למה שהיה, אין לזה שום קשר למה שיהיה. אני אסביר דוגמה, נגיד שיש לך משכורת, נגיד שאתה מקבל משכורת בעשירי לחודש,
אתה מחזיק ביד את הכסף. עכשיו, האם יש קשר בין הכסף שיש לך ביד למה שהיה קודם? אם נאמר שהכל אקראי, אין שום קשר בין זה שיש לך עכשיו מזכורת ביד, לזה שנתנו לך אותו ביד, או לזה שעבדת. יכול להיות שאם לא היית עובד כל החודש, עדיין היית מקבל את המזכורת. אין קשר בין הדברים. עכשיו, מה זה סיבתי? סיבתי זה הפוך. כל דבר שקורה, כל דבר. הרוח מזיזה טיפה את העלים. לא, כל דבר, ועלה טיפה זז, טיפה ימינה, טיפה שמאלה, בדיוק. יש סיבה למה זה קרה. זה קרה בגלל משהו אחר, בגלל משהו אחר, בגלל משהו אחר, עד אין סוף. או עד איזו סיבה ראשונה או משהו כזה. סיבתיות פירושו שמה שקורה יש לו קשר לרגע הקודם, הרגע הבא. זה גם למען מטרה כלשהי, אם אנחנו הולכים על ההפך, זה גם למען מטרה כלשהי וזה גם בגלל סיבה כלשהי. סיבתיות זה גם למען מטרה וגם בגלל משהו. עכשיו לגבי האקראי, הרי משהו, משהו ייבא אותו. אז יש משהו שיבא אותו. אם משהו מתהווה... מי החליט את זה? או שהוא כל הזמן היה, או שהוא כל הזמן היה, כן? או שהתהווה, נכון? לא. איך הוא נוצר? או שהתהווה, או שכל הזמן היה, והוא התהווה אף פעם. לא, אם הוא כל הזמן היה, אז זה לא מקרה כבר, זה כל הזמן קרה. נכון, נכון. אז מה השאלה השנייה? שהוא התהווה באיזשהו זמן, נכון? באופן אקראי. זאת אומרת, היה משהו לפניו. לפניו היה, אבל לא בגלל מה שהיה לפניו הוא התהווה. אני לא פועל דבר. אמרתי לך, לפניו היה משהו, אבל הוא התהווה לא בגלל מה שהיה לפניו. הוא לא היה כל הזמן, אז מאיפה הוא התהווה? הוא התהווה מכלום, משום דבר. אז הוא התהווה משום דבר. משום דבר, אבל... אז היה שום דבר שהיווה אותו. לא, לא, משום דבר. שום דבר זה שום דבר. השום דבר קדם לו, היה משהו. חלל נגיד. אבל לא, לא, שום דבר זה גם לא חלל. שום דבר זה כלום. שום דבר זה כלום, שום דבר. לא מקום, לא זמן, כלום. אז מה זה הכלום הזה? את הכלום הזה אני יכול להגדיר אותו, אני יכול... בוא תבין למה מה שאתה אומר זה בעייתי. בוא נגיד שזה התהווה מהכלום. זאת אומרת, הכלום הוא הסיבה שלה, נכון? כן. אוקיי, ומישהו חייב את הכלום להוות את הדבר הזה בזמן במקום הזה? נגיד שואל. אז למה הוא ייבא דווקא את זה בזמן במקום הזה? נעשה עוד פעם הקראי, הבנת? לא, אבל אף אחד כן ייבא אותו, אם אחד ייבא אותו... ולמה ייבא אותו? האם זה היה מחויב לסיבה או לא? לא משנה, ייבא אותו זה... היה מחויב לסיבה או לא? גם אם זה לא מחויב, אבל יש סיבה. לא, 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 השאלה מה אתה מגדיר גם סיבתיות? לא, השאלה אם יש באמת אקראי מוחלט... תקשיב לי, השאלה היא... יש אקראי טהור? כן. אבל איך... אם לא הכל הזמן, ואם מישהו ייבא אותו, אם מישהו ייבא אותו, יתאבל ממשהו. היה משהו לפניו. מה הגדרה של מישהו ייבא אותו? היה משהו לפניו. לא, או מה ההפך של היה משהו לפניו? לא היה שום דבר לפניו, נכון? כן. יפה. אז אם הכל אקראי, אז לא היה שום דבר לפני שמשהו יתאבל. שזה בעצם להגיד, היה כלום. להגיד לא היה שום דבר ולהגיד היה כלום זה אותו דבר. תראה, אתה קודם כל מגדיר, תראה, אתה מגדיר שהקראי זה אומר שלפניו לא היה כלום, נגיד, לפניו היה כלום, שזה אותו דבר. נגיד לא היה כלום, והיה כלום זה אותו דבר, אבל אתה מגדיר שזה לא היה כלום, ויכול להיות שהקראי פירושו גם אם היה, אבל הוא פה לא בגלל מה שהיה. אבל בהנחה ש... קודם כל אפשר להגיד שהקראי זה שהוא פה לא בגלל מה שהיה. ולא בשביל מה שיהיה אחריו. זה אפשר להגיד אקראי, אבל אתה אומר בוא נגדיר יותר מזה שאקראי זה משהו שלפניו לא היה כלום ואחריו לא היה כלום, נניח. הוא התהווה, נגיד. אני לא חושב שזה הגדרה של אקראי. שנייה, הוא התהווה, הוא התהווה. באיזה זמן מסוים, נגיד. מה ההגדרה של התהווה? מה זה התהווה בכלל? הוא פה, לא יודע מה זה התהווה, התהווה זה מניפולציה, זה כמו מי ברא את העולם, הוא פה. לא, אבל מאחר הוא לא כל הזמן פה, אז בנקודת זמן מסוימת הוא התהווה. לא כל הזמן, אם לא כל הזמן, נקודת זמן, הייתה נקודת זמן שהוא לא היה. מה אתה מנסה להוכיח, שאין דבר כזה אקראי? לא, אני מנסה להבין את המושג הזה. איזה מושג? מה האקראי, שאני אומר אקראי.
האם יש משהו באמת אקראי, אקראי ממש? יש משהו שהוא... ומה הוא? תן לי דוגמה למשהו סיבת... כשאתה שואל האם יש משהו שהוא רק אקראי, אתה בעצם אומר שאתה לא מצליח לדמיין אקראיות בלי סיבה, נכון? בלי מסורר, נכון? אז אני, אז עכשיו בוא נעשה הפוך. מה זה סיבה? תן דוגמה לסיבה, מה זה סיבה? משהו בגלל משהו. ולמה משהו הקודם קרה? בגלל משהו, ולמה הקודם קרה? ולמה הקודם קרה? ולמה הקודם קרה? למה הראשון קרה? עכשיו אם אין ראשון, בוא נגיד אין ראשון. אם אין ראשון, אז מה המשמעות של סיבה? בשביל להגיד שיש סיבה, צריך להגיד שיש איזו התחלה. אם אין התחלה, אז גם אין סיבה. תראה, להגיד סיבה, כשיש לך התחלה, אתה יכול להגיד סיבה. למה אבל? למה לא יכול להיות שיש סיבה ואין ראשון? זה אין סוף. אז מה, אז הסיבה, אז הסיבה היא לא מוגדרת, נכון? אז להגיד סיבה לא מוגדרת, זה כמו להגיד אקראי. זה סוף. תמיד יש עוד אחורה. או יש התחלה. לא, אין התחלה. למה אין התחלה? כי אם אנחנו רואים שיש סיבה ראשונה, אז תמיד נשאל למה היה לפניה, למה היא נוצרה, אז נגיד שזה אקראי. אז נגיד, לא, יש סיבה לפניה, ויש עוד סיבה לפניה, ומה הסיבה הראשונה? סימן שאלה. נכון? אבל זה ההגדרה של אקראי, שזה סימן שאלה. ההגדרה של אקראי היא שזה סיבה לא מוגדרת. אם אני אגיד לך, יש סיבה לא מוגדרת, אז אקראי או סיבתי? מהצד שזה לא מוגדר, זה כי, תראה, אני אומר ככה, יש אין סיבה ויש סיבה, נכון? ככה, אקראיות זה בלי סיבה, וסיבתיות זה עם סיבה, נכון? ואם אני אומר לך שאתה יודע למה זה קרה, בגלל סיבה לא ידועה. אז זה כמו להגיד שזה אקראי וסיבתי ביחד. אבל אנחנו לא אומרים לא ידועה, אנחנו אומרים יש אין סוף, ידועה, אבל כל פעם יש עוד. זה כמו המספרים. אתה יכול לדעת מה הסיבה הראשונה מבחינתך? אין ראשונה, זה תפיסה לא נכונה. תקשיב, אתה רואה פה משהו, נגיד, קורה איזה ביד? יש לו, אתה יכול להסביר לי מה הסיבה של זה? שמה? אתה יכול להסביר מה הסיבה של זה ביד? שלקחת את זה ביד. אוקיי, מה הסיבה של זה? למה לקחתי את זה ביד? שזה... למה רציתי את זה? ולמה חשבתי דווקא תמיד את זה? תמיד נשאר. אז מה הסיבה? אז מה בסוף הסיבה שזה ביד? מה בסוף הסיבה? לא, לא, יש סיבה, אבל אנחנו לא יודעים מה. זה שרשרת אירועים, זה פונקציה. בסוף, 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 אז מה הסיבה שזה פה? מה הסיבה בסוף שזה פה? בסוף, אתה אומר, יש סיבה, אבל אי אפשר לדעת מה היא, כי היא במרחק אינסופי, נכון? אז זה כמו להגיד, יש סיבה שאי אפשר לדעת מה היא. זה בדיוק כמו להגיד שזה אקראי. אבל לשאול מה הסיבה, אולי יש פה הנחה שהיא לא נכונה בתוך השאלה. להגיד יש סיבה. אולי זה, זה כבר לא נכון לשאול. זה כבר, יש פה הבנה. אני אמרתי שיש סיבה, לא יודע מה אתה שואל. אתה שואל מה הסיבה של זה. באתי להגיד שיש לנו, יש סיבה. תראה, יש מושג שנקרא סיבה, בסדר? עכשיו יש לנו יש סיבה, ויש לנו אין סיבה. בסדר? יש סיבה, אין סיבה. עכשיו, אם אני אשאל אותך מה הסיבה שזה פה, אז או שיש לזה סיבה או שאין לזה סיבה, אבל אם אני אגיד לך שיש לזה סיבה, אם תגיד לי יש סיבה, אני אגיד לך מה הסיבה של הסיבה ומה הסיבה של הסיבה, בסוף תגיע ללא יודע, או לא יודע, או אי אפשר לדעת, או אני לא יכול לדעת, או לא ניתן לדעת, או... שאני לא אפסיק לענות פשוט, כי יש אין סוף. אני אמשיך לענות. אם אתה לא תפסיק לענות, זה אומר שאתה לא יודע מה הסיבה. זה אומר שכל פעם שאתה עונה לי, אתה לא באמת אומר את הסיבה האמיתית. זה אומר ששום תשובה שלך היא לא אמיתית. אם אתה אומר, תקשיב, תשאל אותי שאלה, ואני כל מה אני אתן לך עוד תשובות, עוד תשובות, עוד תשובות, זה בעצם להגיד לך, תקשיב, אני אף פעם לא אתן לך את התשובה הסופית, את התשובה האמיתית, או מה שזה לא יהיה, אוקיי? זה אומר שאתה בעצם לא תיתן לי אף פעם תשובה. אז מה זה שונה מלהגיד לך, תקשיב, ככה זה וזהו. כי אם אני אומר לך, תקשיב, תחכה בתור אינסוף זמן, זה כמו להגיד לך, אל תחכה בתור, נכון? אתה יודע, תעמוד בתור ונכניס אותך, בעוד כמה זמן, אינסוף. זה כמו להגיד לך, אל תחכה בתור, זה אותו דבר, אתה אף פעם לא תיכנס. זה כמו להגיד לך, אל תחכה או תחכה אינסוף זמן. עכשיו בוא נלך הפוך, נגיד שתגיד לי, לא, אבל תראה, אבל עכשיו אפשר לעשות הפוך, להגיד, תראה, אבל בסיבתי לפחות יש סיבה כלשהי. אפשר להגיד, אתה יודע למה זה ביד? כי לקחת את זה ליד. אבל באקראי אפילו סיבה כלשהי אין, נכון? אפשר להגיד הפוך, לא, אתה יודע מה ההבדל בין אקראי לסיבתי? שבסיבתי יש סיבה כלשהי. אבל בקשר, אמנם אין לנו סוף לזה, אבל יש פה סיבה כלשהי, לומד את באקראי, אין שום סיבה, אבל זה לא נכון, כי אין דבר, כי לפי זה גם אין דבר שהוא סתם אקראי. אפשר לך, למה הרוח זזה לפה? כי יש פה קיר. תגיד לי, אבל מה זה עונה? נגיד לך, אוקיי, ומה זה עונה ללמה יש לי את זה ביד? גם זה לא עונה.
כאילו, אם אתה מסתפק בסתם סיבה, נגיד שאני אגיד לך דוגמה, נגיד תיקח תהליך אקראי, נגיד אגיד לך תבחר, נגיד הסתברותית, מה הסיכוי שנגיד האם זה שאתה עם צבע חולצה כזה והוא צבע חולצה כזה אחד ליד השני, אם זה אקראי או סיבתי? אפשר להגיד שזה אקראי, נכון? אפשר להגיד אבל זה סיבתי. עכשיו אני אגיד לך מה הסיבה, אתה יודע למה צבע חולצה הזה וצבע חולצה הזה פה? כי הקיר הזה בצבע לבן. תראי לי, מה הקשר? אז אני אגיד לך, אתה יודע למה? בגלל הרצפה. מה הקשר? בגלל זה, בגלל זה. ואז תגיד לי, אבל מה זה עונה? אני אגיד לך, תחכה, אני אתן לך עוד שורה ועוד שורה. עכשיו, אלא מה? אז מה באמת, למה לזה קוראים מקרים ולזה סיבתי? כי זה נראה לך שאתה מבין את ההיגיון, וזה נראה שאתה לא מבין את ההיגיון, אבל מצד אמת תמיד, ויכול להיות דרך אגב שבסוף יתברר שבאמת הסיבה ששניכם פה זה, זה בגלל הקיר ואת זה בגלל הרצפה וזה. יכול להיות, אתה יכול להוכיח שזה לא בגלל זה? יש לך הוכחה שזה לא בגלל הקיר? אלא מה? שאם אתה מבין את ההיגיון של זה, אתה אומר זה סיבתי, ואם אתה לא מבין את ההיגיון של זה, אתה קורא לזה אקראי. עכשיו, דבר עוד יותר מזה, זאת אומרת, יש סיבה ואין סיבה. אבל במה נוצרה הסיבה? כשאתה אומר, יש סיבה ואין סיבה. בסדר, סיבה. יש סיבה, אין סיבה. האם, האם במציאות יש רק דברים עם סיבות? לא. כי לא לכל דבר יש סיבה, לפחות לא בתפיסה שלנו. האם לכל דבר, האם הכל אקראי? גם לא. זאת אומרת שבסוף המציאות גם יש סיבתיות וגם אין סיבתיות. עכשיו, זאת אומרת שהסיבתיות היא חלק המציאות, אין סיבתיות היא חלק המציאות, זאת אומרת שהמציאות מבחינתה היא לא זה ולא זה. הסיבתיות היא חלק המציאות, האקראיות היא חלק המציאות, אוקיי? זה אומר שהמציאות עצמה, המהות שלה, היא לא זה ולא זה, היא לא סיבתית ולא אקראית. זאת אומרת, גם להגיד, גם הסיבת מישהו צריך ליצור אותה. גם להגיד אין סיבה מישהו צריך ליצור אותה, מישהו צריך להפריד בין יש סיבה לאין סיבה. אבל במהות של המציאות, המציאות מקיפה את היש סיבה ואת האין סיבה. זאת אומרת שמבחינת המציאות אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אז מבחינת המציאות, כמו שאתה תופס את זה, זה הופך מקרים לדבר שלא קיים? הוא קיים. אמרתי לך שמצד האמת אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. מה ההפך של צירוף המקרים? שלא הייתה סיבה, כאילו שזה לא... בסוף, כל דבר את יכולה להגיד שיש לו סיבה, כל דבר את יכולה להגיד שאין לו סיבה, ומצד האמת אין הבדל בין אין סיבה לאין סיבה. אז אתה פותר את הכל. אתה פותר את הכל מתשובה. לכן זה אומר שאת לא צריכה יותר לעבוד, כי בכל מקרה מה שיהיה לך אחר כך, זה לא תלוי אם תעבדי או לא. מה את אומרת על התיאוריה הזאת? אתה מגיע לכאן, אבל... מצד שני, את יכולה להגיד, כן, אבל אני גם עובדת באופן אקראי, בלי קשר למה שיהיה לי אחר כך. אין ולא, גם באקראי, לא עשיתי. באמת שאני עובד בשביל הכסף. אני מתכוון לו שאתה חושב שאתה עובד בשביל הכסף. רואה שהכסף יהיה שם או לא יהיה שם בלי קשר, ואתה חושב שאתה עובד בשביל הכסף בלי קשר. אם הייתי חושב שזה יכול להיות אפילו שהכסף אני אקבל אותו בלי לעבוד, הייתי מנסה לבדוק את זה. אולי יכול להיות שגם תעבוד ולא תקבל את הכסף. בינתיים זה... עד כה, נראה לך שאם אתה עובד, אתה מקבל כסף. אז מצד המציאות צירופי המקרים, כאילו, זה לא משנה אם כן או לא, כאילו, זה אותו דבר בעצם, זאת אומרת, כאילו, זה מבטל אותו. ברגע שאתה אומר צירוף מקרים, זה אומר שיש... מה זה צירוף מקרים, מיכל? מה זה צירוף מקרים? שיש רצף של מקרים שיש ביניהם קשר. שיש ביניהם קשר או שנראה לך שיש ביניהם קשר? נראה לי שיש ביניהם קשר. אז מה השאלה, אם נראה לך שיש קשר, אז אולי יש קשר. השאלה היא, אוקיי, נראה לי שיש ביניהם קשר, עכשיו השאלה היא, האם יש ביניהם קשר? כאילו, האם המציאות עשתה אותם בגלל הקשר הזה? לי נראה, אוקיי, חשבתי על מישהו ופגשתי אותו ברחוב. ומה עם זה שחשבת מישהו ולא פגש אותו ברחוב? לא הבנתי. מה עם זה שחשבת מישהו ולא פגש אותו ברחוב? לא קרה צירוף מקרים. אוקיי, אז קרה צירוף מקרים. מה השאלה? מה השאלה? כשאתה אומר שאין הבדל, ואני כאילו כן מייחסת לזה איזושהי חשיבות מעצם זה שאני קוראת לזה. כל דבר שקורה בעולם, את תמיד יכולה למצוא לו סיבה, וכל דבר שיש לו סיבה, את תמיד יכולה לשאול למה הוא קרה. זה הכל. בעצם זה ששאלתי למה הוא קרה. כל דבר שיש לו, שקורה בעולם, אם תרצי, תמצאי איזה סיבה. כל דבר? וכל דבר שיש לו סיבה, אם תחקרי מספיק, תראי שאת לא יודעת מה הסיבה. המוח הזה, אבל אני יודעת שהייתה סיבה.
המוח הזה, לא, את לא, ואת, אבל את לא בטוחה מה הסיבה. המוח הזה אומר לך על חלק מהדברים שאת מבינה, שיש סיבה, לפעמים דברים שאת לא יודעת מה הסיבה, אומר לך אין סיבה. אבל מה האמת? שאת לא באמת יודעת. כי יכול להיות שמה שאת חושבת שיש סיבה זה בכלל בלי סיבה, מה שאת חושבת שזה בלי סיבה, יכול להיות שזה עם סיבה. מה אתה רוצה להבין? לא קלנתי את ההגדרה של הקריאות. מה זאת אומרת את ההגדרה של הקריאות? תגדיר את הקריאות, למה אני צריך להגדיר הקריאות? תגדיר אתה. רגע, שנייה. מה אתה שואל? אני לא מבין איך, אם משהו כבר התהווה בזמן מסוים, איך אפשר להגיד שהוא מלמוד בלי סיבה, מה שאני מנסה להבין? לא כל, מה אתה מגדיר סיבה? האם יכול להיות שנגיד לדוגמה, נגיד שהעץ ייפול על הקרקע, נגיד, והוא יעשה בקרקע נגיד בור? עכשיו, מי גרם לבור לקרות? העץ. אבל האם העץ עשה את זה עם סיבה או בלי סיבה? האם אתה יכול להגיד שזה קרה באופן סיבתי כי העץ עשה את זה? מה ההגדרה של סיבה? אם יש מסובב, זאת אומרת שזה עם סיבה. כן. או לא יכול להיות מסובב שעשה את זה באופן אקראי? לא יכול להיות משהו תהליך אקראי. אם מסובב? כן. יכול להיות שהוא בחר באופן אקראי, מה? לא יכול להיות אקראי. אבל הוא סיבה, לא כן. אה? אבל יש סיבה. לא גרם לזה? הוא לא היה, הוא לא היה קורה. זאת אומרת, סיבה לא במובן של תכלית, אלא במובן של כוח שגרם לזה לקרוא. כן. אוקיי, ומי גרם לכוח הזה לעשות את זה? זה. הוא היה חייב לעשות את זה? שאלה, היה חייב לעשות את זה? לא משנה, לא משנה, חייב לא חייב. משנה, משנה. נגיד לא חייב. אז למה הוא עשה את זה? אז הוא משנה. אז מה זה משנה? מי יצר את זה? הוא יצר אותו נגיד. אני אומר לך שמשהו קרה באופן אקראי. אתה אומר לי כן, אבל מישהו עשה את זה, נכון? אני אומר לך נכון, אתה רואה זה עם סיבה. אני אומר לך אוקיי, ולמה הוא עשה את זה? הראשון שעשה, למה הוא עשה? סתם כן, הגיע עוד סיבה. אוקיי, אז יש סיבה ראשונה בסוף או לא? בראשון, נגיד לראשון? יש בסוף סיבה ראשונה או לא? תבחר. אם תגיד שכן, תגיד שכן, יש סיבה ראשונה. תגיד. האם היא מחויבת להיות כזאת? אם כן, אז היא לא ראשונה. זאת אומרת, להגיד שהיא ראשונה, זה להגיד שהיא לא מחויבת. להגיד שהיא לא מחויבת, זה להגיד לה שזה אקראי. בסדר? אם תגיד שאין סיבה ראשונה, זה בעצם להגיד שאין סיבה מוגדרת. אם אני אומר שמה? אם אני אומר? אתה תגיד, יש בסוף סיבה ראשונה או לא? האם התהליך הראשון הוא אקראי או סיבתי? בוא נגיד שכל דבר שקורה הוא סיבתי כתוצאה של הדבר הראשון. האם יש ראשון? בוא תגיד שיש, תגיד שיש, תגיד יש. האם התהליך הראשון הוא מחויב או אפשרי, אם הוא היה חייב להיות איכשהו? אם תגיד שכן, אז הוא כבר לא ראשון, כי יש משהו שחייב אותו. נכון? זאת אומרת שכשאתה אומר שיש משהו ראשון, זה בעצם להגיד משהו ששום דבר לא חייב אותו, אם שום דבר לא חייב אותו, אז הוא נוצר מכלום מוחלט. אם תגיד לא, היה עוד משהו שיצר, אז הוא לא ראשון. הראשון, הראשון, הראשון שלפניו לא היה כלום, שהוא הראשון, משהו חייב אותו לעשות דווקא ככה? תגיד לי, כן, זאת הייתה מהותו וטבעו. זה היה טבעו, וטבעו נצחי, וטבעו חייב אותו לעשות את זה. ומה חייב בטבעו להיות כזה? כלום. זאת אומרת שטבעו הוא אקראי. אתה יכול להגיד, מישהו יכול להתחכם, להגיד, אוקיי, אין סיבה ראשונה, ומה שחייב את הדברים להיות ככה ולא אחרת, זה הטבע של המציאות. המציאות היא נצחית, וטבעה של המציאות מחייב אותה לעשות את זה. אבל אז אתה יכול לשאול, ומה מחייב את טבעה של המציאות להיות כזאת? כלום. אם ברגע שתתחיל להגדיר, אני אשאל לך מה לפני, מה חייב את הטבע להיות כזה ולא אחרת? כלום, אז זה אקראי. עכשיו, אז בוא נגיד שאין סיבה ראשונה. אם אין סיבה ראשונה, זה כמו להגיד שאין סיבה. ואם תגיד לי לא, גם אם אין סיבה ראשונה, עדיין זה יהיה סיבה. אז מההיבט הזה, אז הכל אתה יכול להגיד שהוא סיבתי. אז זה איזשהו דבר אקראי בכלל. כל דבר אתה יכול להגיד יש איזה סיבה. אז מה זה אקראי? רגע, אז חוקרים על הראשון, לא? אה? חוקרים על ההתהוות הראשונה, לא? אני צריך לחקור על ההתהוות הראשונה. בשביל מה אתה צריך לחקור על זה? כי אם אני אומר שהיא...
כי בהתאבות הראשונה... מה אתה רוצה? השאלה תגיד מה אתה רוצה. בהתאבות הראשונה אני בודק אם זה אקראי או סיבתי, לא? בהנחה שיש קשר בין הדברים. אתה מניח שמה שקורה פה הוא תוצאה של הרגע הקודם, אבל אני מניח שמה שקורה פה הוא בא משום מקום. אז עוד פעם, מה זה השום מקום? אין בעיה. מה זה סיבתי? שנוצר ממשהו, נכון? תגדיר לי סיבתי, מה זה סיבתי? תגדיר סיבתי, מה זה סיבתי? שיש משהו ש... יפה. אתה מבין מה אתה אומר? אתה מבין מה אתה אומר? כן? אתה מבין מה אתה אומר, נכון? אם אתה מבין מה אתה אומר, זאת אומרת שאתה חושב שיש לזה הפך. עכשיו תסביר לי מה ההפך של זה. אתה הבנת? הוא, נגיד שמישהו יבוא ויטען, אין דבר כזה אקראי, הכל סיבתי. או שמישהו יטען, אין דבר כזה סיבתי, הכל אקראי, איך מראים לו שהוא לא צודק? אז אני מסביר, אומרים לו, זאת אומרת, הוא נגיד אומר הכל סיבתי. נגיד שמישהו אומר הכל סיבתי. או נגיד שמישהו אומר הכל בחיים, הכל טוב, או הכל אהבה. הוא אומר את הכל אהבה. מה זה אומר הכל אהבה? מה זה אהבה? אז הוא מסביר. או אתה מביא מה אמרת? הוא אומר לך כן. לא, לא, אז אם הבנת מה אמרת, אז אתה אומר שהבנת מה זה לא אהבה. אז לא הכל אהבה. אם הכל אהבה, איך הבנת מה זה אהבה? אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, אתה נגיד אומר הכל סיבתי. הוא נגיד אומר הכל סיבתי. הוא נגיד הוא רוצה להראות לי שהכל סיבתי. הוא אומר, באמת, אתה עצמך לא חושב שזה נכון. מה זה הכל סיבתי? תגדיר הגדרה. מה הגדרה נגיד ש... תגדיר לי סיבתי? דבר שנוצר על ידי מסובב. יפה. מה, יש לזה הפך? מצד ההגדרה, איך הוא מצד ההגדרה, יש לזה הפך? יש לזה הפך, אם לא לזה הפך, לא היה משמעות למה שאמרת, נכון? זאת אומרת שמה ההפך של סיבתי? דבר שאין לו מסובב, נכון? מה זה נקרא אין לו מסובב? אז במה הוא נוצר אם אין לו מסובב? מכלום, בלי מסובב, נכון? אז רגע, יש דבר כזה אקראי? יש דבר כזה אקראי? יש דבר כזה אקראי? אם אתה תגיד לי, אם אתה תגיד לי לא, כלום זה גם מסובב. נגיד שתגיד לי לא, כלום זה גם מסובב, נניח. אם אתה היית חושב את זה, לא היית מבין מה זה סיבתי ואקראי. אם אתה היית חושב שהכל סיבתי נגיד, לא היית מבין מה זה סיבתי. אם היית חושב שהכל אקראי, לא היית מבין מה זה אקראי. מאחר שאתה מבין מה זה סיבתי או אקראי, זה אומר שאתה גם חושב שיש דבר כזה ההפך. וזהו, תבדוק. אלא אם כן, בצד ההגדרה, הסיבה, זה לא המקור שלו, זה מסובב. אלא אם כן, בצד ההגדרה, כאילו, ההגדרה היא לא נכונה. כן? וסיבה זה לא מה שנקרא על ידי מסובב. זה לא משנה מה הוא יגדיר. איזה שהוא מגדיר... לא, אתה יכול להגיד שגם מקראי נוצר על ידי מסובב. נכון. נוצר על ידי מסובב באופן אקראי, אבל אז הוא אומר, אבל זה לא אקראי מוחלט. בוא נביא אקראי מוחלט שגם לא היה לו מסובב. לא היה לו מסובב, אז מה הוא נוצר? מכלום. מכלום, אבל כלום זה גם שייך למסובב. אז זה למה תגדיר מכלום? אז מה הסיבה שהכלום יצר את הדבר? גם כלום. גם. אז אולי זה אקראי. תגיד לו, אין דבר כזה אקראי. כל דבר יש לו מסובב. עכשיו, אם אתה היית חושב ככה, אז לא היית מבין מה אמרת בכלל. אם היית, אם את איזה משתה אומר, יש סיבה, כאילו אתה מבין מה זה אקראי? אם לא היה לך שום הבנה מה זה אקראי, לא היית מבין מה זה סיבה. כן, אבל אני אנסה להגדיר את זה, כאילו... נגיד לך יותר מזה, אם היית חושב שכל דבר סיבתי, נגיד, לא היית מרגיש את הקיום שלך. כי אם הכל סיבתי, אז אתה רובוט בכלל. אין לך שום בחירה חופשית בשום הקשר, בשום היבט, בשום עניין. כל המחשבות, תחושות, רגשות שלך, שיהיה ברגע הבא, כבר נגזרו מהרגע הקודם. אז בשביל מה להתאמץ? כל התחושות, רגשות, רצונות, דעות, הבנות, אמונות, שיהיה מעכשיו, אין אצל נצחים איתך, כבר תוצאה של הרגע הקודם. כי אם באמת הכל סיבתי, אז כל דבר הוא כבר תוצאה של הרגע הקודם, נכון? זאת אומרת, שלא משנה מה אתה תעשה, ברגע הקודם, ברגע הבא יהיה משהו מסוים שהוא גדר מראש. עכשיו אתה אומר לי, לא, אבל אם אני אעשה יהיה, אבל אני אעשה לא יהיה, אבל זה לא יכול להיות. אבל זה כבר הוחלט מראש, זה סיבתי. יש כבר החלטה מה יהיה, יש סיבה וזה יקרה, שאני אגיד לא, יש סיבה אבל שלא מחייבת את זה לקרות. אז זה לא סיבתי.
אם באמת היית חושב שהכל סיבתי, לא היית חושב שיש לך בחירה, ואז אם לא היית חושב שיש לך בחירה, לא היית קיים בכלל. לא, בסדר, לא אומר מה אני מוכר, אני מנסה להבין, אבל אני מבחינת ה... מה אתה רוצה להבין? מבחינת ההיגיון של הדבר. מה אתה רוצה להבין? מה אתה מנסה להבין? ש... מבחינת המדבר, אם באמת יכול להיות דבר, דבר אקראי. מה? יכול להיות דבר אקראי. תשובה יכול להיות. תשובה יכול להיות. עכשיו, למה זה לא מסתדר? אם הוא לא כל הזמן היה, אני אומר את זה... מה אתה עושה? מה אתה עושה? אם הוא לא כל הזמן היה, אז איך הוא יהיה אקראי? אם הוא לא כל הזמן היה, איך הוא יהיה אקראי? לא הבנתי אותך. אני אומר, אם הוא לא היה כל הזמן, כן. הוא נצחי, אז יש איזה נקודת... מי אמר שהוא נצחי אבל? מה זה נצחי? אז יש משהו קדם לו. יש משהו ש... בזכותו הוא קיים. תקשיב, תגדיר אקראי. תגדיר אקראי. מה ההגדרה של אקראי בעיניך? אה? אוקיי, מה זה סיבתי? תגדיר סיבתי. שמשהו מקיים אותו, קיים בזכות משהו. יש משהו שלא קיים בזכות משהו? לא. אז מה זה סיבתי? מה האמת? כשאתה אומר יש משהו שקיים בזכות משהו, מה זה בזכות משהו? למה יש לא בזכות משהו? הוא קיים בזכות משהו ולא, ולא מה? תגיד ולא תמיד קיים נגיד. מה שתמיד קיים הוא אקראי. מה זה עבורך סיבתי נגיד? משהו שתמיד קיים? נגיד, תגיד, מה זה סיבתי? מה זה תכלית הסיבתיות? משהו תמיד קיים, נגיד, בסדר? אם אתה אומר הוא תמיד קיים, זה אומר שיש לזה הפך, שהוא יכול לא להיות קיים. אז אם הוא יכול לא להיות קיים, אז מה מחייב אותו להיות קיים? אז קיומו הוא אקראי. עצם זה שאמרת הוא קיים, זה אומר שיש הוא לא קיים. זאת אומרת שיש אפשרות של הוא לא קיים. כי אם אין אפשרות של הוא לא קיים, אז מה זה הוא קיים? אם אתה אומר, הוא קיים, אז יש הוא לא קיים. כי אם לא היה הוא לא קיים, אז מה זה הוא קיים? אז מה זה אומר לגבי סיבה? אם אתה אומר שהוא תמיד קיים, אז זה גם אקראי, שואל אותך, ולמה הוא תמיד קיים? האם הוא חייב תמיד להיות קיים? מה מחייב אותו תמיד להיות קיים? מה מחייב אותו להיות קיים תמיד? באופן אקראי. אקראי זה שהוא סיבת עצמו בעצם. אה? אקראי זה הוא סיבת עצמו. לא, הפוך, סיבתי זה שהוא סיבת עצמו. לא, סיבתי זה שמשהו אחר הוא הסיבה שלו. לא, לא, אם משהו אחר זה הסיבה שלו, זה אומר שהוא פה באופן אקראי. הסיבתי המוחלט זה שהוא סיבת עצמו. מה זה סיבתי מוחלט? שהוא סיבת עצמו. כי אם אתה תגיד שיש משהו אחר שגרם לו לקרות, אז הוא כבר יכל גם... אז משהו אחר יכל לגרום למשהו אחר לקרות. זאת אומרת, לא, הוא סיבתי, אין, הוא היה חייב לקרות, אין, חייב לקרות. הוא סיבתי, הוא הסיבה עצמה. עכשיו, מה זה אקראי? שהוא סיבת עצמו. כי אם יש משהו אחר שגרם לו לקרות, אז הוא כבר לא אקראי. אז אקראי בסיבה. אז אין ההגדרה של אקראי מוחלט, בהגדרה של סיבתי מוחלט, זאת ההגדרה. אז איך אנחנו רואים את זה הרבה? סיבתי באופן אקראי. מה זה סיבתי מוחלט? בוא נחשוב, מה זה אקראי מוחלט? אקראי מוחלט זה ששום דבר לא גרם לזה לקרות, נכון? כי משהו גרם לזה לקרות, אמרו טוב, אז הוא לא אקראי, משהו גרם לזה לקרות. אז מה זה אקראי מוחלט? ששום דבר לא גרם לו לקרות, נכון? עכשיו בוא נגדיר סיבתי מוחלט. אם משהו גרם לו לקרות, אז הוא קרה בגלל משהו. באותה מידה שהוא קרה בגלל משהו, גם יכל לא לקרות. אז הסיבה שהוא פה היא לא מספיק, הוא לא מספיק, הקיום שלו לא מספיק חזק. סיבתי מוחלט זה שהוא לא היה יכול שלא לקרות. נכון, סיבתי מוחלט זה שהוא היה חייב לקרות. מילי. חייב לקרות, זה אומר שהקיום שלו לא היה תלוי בשום דבר. נכון. זה קיום שלו לא היה תלוי בשום דבר, זה אקראי. אז למה ביום יום, נכון, אז למה ביום יום אנחנו קוראים סיבתי למה קוראים אקראי? תשובה, דברים שאתה חושב שאתה מבין למה הם קוראים אתה קורא להם סיבתי, דברים שאתה לא מבין למה הם קוראים אתה קורא להם אקראי, זה הכל.
אם בא לך בראש רעיון וזה בגלל זה, זה סיבתי. אתה לא יודע למה זה, זה אקראי. אבל אני חושב שזה דווקא הגיוני, זה לא יודע. למה יש דברים שאני מבין אותם, שהם קוראים זה בגלל זה? זה עצמו קורה באופן סיבתי או באופן אקראי? אתה יכול להגיד, אתה יכול למצוא סיבות. כל המדע, מישהו. כל המדע הוא מבוסס על תצפיות, על הבנה של דבר, מתוך דבר, של דבר גרם לדבר. אז מה כל זה, זה אין לו אדמה כאילו לפי ה... העץ הזה שנפל ויצר בור, זה לא מפתיע, זה לא אומר שהבור בגלל העץ שנפל. בוא נדבר על החשמל, אתה מדליק את החשמל, אתה מניח שזה ידלק, נכון למה? כי עד היום כל פעם שהדלקת זה נדלק. כן, אבל יש שכאילו הוכחות מדעיות. אבל יכול להיות שזה לא ידלק, אה? אבל יש הוכחות מדעיות, מחקרים, חיברו, יש איזה כאילו חשיבה מאחורי זה, שזה חייב לקרות. אין אפילו תיאוריה מדעית אחת שאומרת שזה חייב לקרות. אז איך הם יצטרכו ליצור את זה? איך הם יצטרכו ליצור פלאפון אם כל התיאוריות המדעיות האלה לא מחייבות? איך הם יצטרכו איך זה כן עובד? כל פעם שיש משהו מסוים, נגיד לדוגמה שאתה נגיד זורק את המספר 6, ואחרי 6 יצא 5, תמיד אחרי 6 יצא 5. אז אתה, אם זה יקרה מספיק פעמים, אתה תגיד יש חוק, שאם יש 5, שאם יש 6, אחר כך יש 5. אבל אם באמת יש חוק כזה? אם נגיד אני עוזב את זה, זה נופל, נפל, בסדר? עכשיו אתה מניח, עכשיו אנחנו מניחים שאם אני רוצה שזה יהיה ביד השנייה, צריך לעזוב את זה, נכון? אבל אם זה מחויב, אולי פתאום חוקי הטבע ישתנו ואתה תעזוב את זה וזה יישאר באוויר. מה כרגע עכשיו? מישהו יכול להוכיח שזה לעולם לא ישתנה? לא. אלא מה, זאת אומרת, עד היום, כשעזבתי את זה, זה נפל, אז אני מאמין שגם הרגע הקודם הבא זה יקרה. ומה האמת? שאתה גם לא יודע שעד היום זה קרה, אתה זוכר שעד היום זה קרה. יכול להיות שעכשיו, יכול להיות שלפני דקה, כשעזבו את זה, זה היה נשאר באוויר, ועכשיו נוצר לנו זיכרון שאומר לנו שעד היום זה היה ככה, שאני פועל על סמך הזיכרון, אבל יכול להיות שהזיכרון נוצר עכשיו בכלל. אתה בטוח שאתה אומר, אני פועל לפי מה שהיה, אבל איך אתה יודע מה היה, לפי מה שאתה חושב עכשיו שהיה, איך אתה יודע מה עכשיו שהיה, לפי מה שאתה חושב עכשיו. אתה יכול להוכיח שמה שאתה חושב עכשיו היה? אתה לא יכול, אתה יכול להוכיח שעכשיו אתה חושב את זה. אתה יכול להוכיח שזה גם, אתה לא יודע, אז אתה יכול להיות שבאופן אקראי נוצר לך זיכרון שאומר לך שזה קרה, ונוצר לך באופן אקראי מחשבה שאומרת לך שמה שקרה יקרה, ועל סמך זה אתה מניח שזה יקרה. יותר מזה, יכול להיות שכשאתה עושה ככה זה בכלל נשאר באוויר, ורק חושב שזה נופל. אלא מה, שיש לך זיכרון, שהוא נמצא שם או באופן סיבתי בגלל שזה קרה, או באופן אקראי, שזה נגיד נוצר עכשיו, ויש לך אמונה שאומרת שזה יקרה בעתיד, והאמונה הזאת או שהיא נכונה, או שהיא סתם אקראית, אתה פעל לפי זה, זה הכל. עדיין אני מצליח כאילו לעשות דברים חדשים בעולם כביכול. למשל, שוב אם ניקח את הפלאפון הזה, אני יכול לתקשר מכל מקום, להעביר תמונות, לעשות כל מיני דברים כאלה ש... כרגע אתה יכול. כן. מה יקרה אם יום אחד לא תוכל? מה יקרה אם יום אחד תלחץ וזה לעבוד יותר? כי חוקי הטבע השתנו. מישהו יכול להוכיח שהם לא השתנה, יש הוכחה. טוב, עכשיו אני אשאל שאלה אחרת. מה עדיף יותר לחשוב, שהכל אקראי או הכל סיבתי? מי חי יותר טוב? מי שחושב שהכל אקראי או שהכל סיבתי? הכל סיבתי. מה? הכל סיבתי, אתה יכול לשלוט. הפוך, אם הכל סיבתי אתה לא יכול לשלוט בכלום, כי הכל כבר נקבע. לא, אם הכל אקראי אתה לא יכול לשלוט. לא, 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 אם הכל סיבתי. אתה יודע מה זה הכל סיבתי? זאת אומרת שכל מה שאתה עשי זה כבר הוחלט מראש. אז אתה לא יכול לשלוט בכלום. שיש סיבה לדברים, זאת אומרת. רגע, אם הכל סיבתי, שנייה רגע, אם הכל סיבתי, אם הכל סיבתי, זאת אומרת שמה שאתה עשי בעוד רגע זה כבר הוחלט. שיש סיבה ויש תוצאה. אני יכולה לשלוט על התוצאות. איך אתה יכול לשלוט על התוצאות? אם לכל דבר יש סיבה, אז כבר הכל סגור מראש מה יהיה. לא בהכרח, יש דברים שכן. יש דברים שאין לא סיבתיים. יש דברים שעוד אפשר לשנות אותם ברגע האחרון. אין רגע האחרון, אם לכל דבר יש סיבה, אז אי אפשר לשנות כלום, כי זה כבר יש סיבה לכל דבר. כי אם אפשר להגיד לו, אפשר לשנות את זה, אז מה יש סיבה פתוחה? יש סיבה, יש תוצאה, יש כביכול... לא, אני לא אומר אם לפעמים יש סיבה, מה עדיף לחשוב שהכל סיבתי או הכל אקראי? מי חי יותר טוב? מי שחושב שהכל סיבתי או שהכל אקראי? זה אותו דבר. אני באה להגיד לך. חיים שלנו הרבה יותר קלים. רק להגדיר את זה. זה אותו דבר. איפה אתה יותר מאושר? אם אתה חושב שהכל סיבתי או הכל אקראי, מה עדיף לחשוב? גם וגם. כאילו זה תלוי. אני חושבת שהרבה אנשים חיים לפי
לפי סיבתיות, והם חיים טוב בכל מנהל, מה שנקרא, וזהו. אז למה הם עובדים? אם הכל סיבתי, למה לעבוד? אולי אם אפשר לחשוב ככה, אבל... אם הכל מנהל, אז למה אתה צריך לעבוד? הרי אלוהים מחליט מה יהיה בסוף החודש, נכון? אז למה אתה עובד? אז הוא אומר לא, אבל אלוהים רוצה שאני אעבוד. אוקיי, ואם יפטרו אותך, אתה תפחד שבסוף החודש לא יהיה מזכורת, נכון? אבל זה מאלוהים, מה, לא? אז מה אכפת לך? אם אלוהים ירצה שיהיה, יהיה, ואם רוצה שלא יהיה, לא יהיה, אז מה אתה מוטרד בכלל? אתה מוטרד במה קורה? אני חושב שהכל סיבתי, אז הוא לא חושב שהוא בוחר לעבוד. אני חושב שזה פשוט קורה, משהו גורם לו לעשות את זה. זה סיבתי, כאילו. אבל אתה מכיר מישהו כזה? לא, אבל אתה אמרת בהנחה, שבקיצוני אמרת מעדיף. תראה, בוא נסביר משהו. להגיד שהכל סיבתי, זה אומר, אם אתה חושב שהכל סיבתי, אין לך קיום. למה אין לך קיום? כי הכל סיבתי זה מה להגיד, כל דבר מתהווה במשהו אחר, ואם כל דבר מתהווה במשהו אחר, והוא מונע בכוח משהו אחר, אז מי אתה? למה? אתה גם כן ביטוי של משהו אחר. אתה מבין את הסיבה, אתה מבין את ההיגיון, אתה מבין את התהליך. כאילו, אם זה אקראי, אין לך... הכל, כאילו, הכל יכול לקרות, ואין לך... גם אם זה סיבתי, כבר הכל יכול לקרות, ואתה לא יכול לשלוט בזה. אתה כן יכול לשלוט, אתה לא יכול לשלוט. שניהם אותו דבר, אתה יכול לשלוט. את יכולה לשנות את חוקי הפיזיקה? לא. למה? כי זה סיבתי, נכון? יש חוקים, אי אפשר לשנות אותם. החוקים האלה יכולים להיות אקראיים, כאילו. טוב, אני ציפיתי לתשובה אחרת. נו. שעזבית את הנקודה הזאת. גם אם אני אומר הכל סיבתי, זה אומר שהאדם לא מסתכלים, זה מחייך. המהות של הכל סיבתי, מה המהות של הכל סיבתי? הכל סיבתי זה כל דבר מתהווה על ידי משהו אחר, שזה בעצם להגיד שהמהות ממלאת את הכל. והמהות ממלאת את הכל זה בעצם להגיד שאין קיום לצורות. הכל סיבתי, זה אומר כל דבר הוא על ידי סיבה אחרת, זה אומר שכל דבר הוא על ידי המהות שלו, זה אומר שהצורה היא על ידי מהותה, זה אומר שהמהות ממלאת את הצורה, אז אין קיום לצורה. עכשיו, להגיד שהכל אקראי זה גם עוד דבר. מה זה הכל אקראי? יש עוד דבר, נכון, שכל הצורות זה מהות. שכל הצורות זה כלום. טוב, אני מצפה לתשובה אחרת. מה עדיף להגיד שכל הקראי של הכל סיבתי? למה? בקצוות זה אותה גדרה. אבל ביום יום, מה עדיף לבן אדם לחשוב שסיבתי או אקראי? איפה הוא יחיה יותר טוב? איפה שהוא יחשוב שאין לו בחירה. למה? כי אז הוא יהיה פחות לחוץ מה שיקרה לו, נכון? כן, אז הוא... לא, אז הוא יהיה הרבה יותר לחוץ מה שיקרה לו. לא, אם הוא לוקח את זה קיצוני, תלוי. לא משנה, מה שאתה בוחר. בוא נבחר שהוא לוקח סיבתי באופן... בוא נגיד נלך על הקיצוני, בקיצוני... מה אתה אומר? שמה הוא, נגיד, הוא חושב שזה סיבתי ולא באופן קיצוני? מה הכי טוב לחשוב? מה הכי כדאי לחשוב? טוב, אם הוא לוקח לא קיצוני, מה נקצור? שאז מה כדאי לחשוב? שאין בחירה? אז הוא אומר, טוב, הוא מסיר מעצמו אחריות, נכון? גם רק, גם רק. כן. מה עדיף לך לדעת? שגורלך תלוי בידיך או לא? היבט מסוים, מה עדיף שגורלי יהיה תלוי בידיי? היבט שני, אם גורלך תלוי בידיך, אתה מתחיל ללחץ, אני לא יודע מה לעשות. אז עדיף שתגיד, עזוב, לא תלוי בי, וזהו, לא מוטרד מה לעשות. יש לי את התשובה. מה התשובה? מה אתה חושב שהתשובה? תראו מי אתה, כאילו, איך אתה מתייחס אל עצמך? אם אתה אני הראשון, זה כל מי שאתה... תן תשובה אחרת, תן תשובה אחרת. זה כמו מחויב ראשון. חברים, זה לא משנה אם תחשוב שזה אקראי או סיבתי מסיבה אחרת. כל זמן שאתה יודע משהו, אתה בחיסרון. זהו. לא משנה מה אתה יודע, לא משנה מה אתה חושב, לא משנה מה אתה מבין, לא משנה מה אתה זוכר. לא משנה אם אתה חושב שזה נוצר עכשיו, אם זה נוצר אתמול, אם זה אקראי, אם זה סיבתי, אתה חושב משהו, אתה בחיסרון. אתה חושב שזה אקראי, המוח שלך ייהנה מזה, ואחר כך יקבל לך חסרונות. אתה חושב שזה סיבתי, המוח שלך ייהנה מזה, ואחר כך יקבל לך חסרונות. אתה חושב שזה רק אקראי, המוח שלך ימצא מזה יתרונות וחסרונות, סיבתי, יתרונות וחסרונות. זה לא משנה איך תסובב את זה. לא משנה אם תאמין שזה אקראי או סיבתי, אתה חושב שזה ככה ולא אחרת, אתה בחיסרון של האחרת. אותו דבר, זה אותו דבר, זה לא משנה.